יו, זה הזוי כמה טרנד זה הפך להגיד היום DTB. איך אתה מקלל את הביץ' אם אין לך כסף לקנות לה את ה-BBB. הייתי כובש את העולם מזמן אם רק היה לי עוד מיני יו, זה אני והמייק, אני בלם בי או סי. לא יכול לדמיין לעצמי מה יקרה שנגיע לשיא. קורא את התחת כל יום מחדש כדי לא לסיים כמו NPC. אני לא הולך לעצור עד שיראה בחשבון שלי מלא אפסים. זה לא כמה אני מוציא עכשיו, זה עניין של זמן והכל יחסי. אז תנו לי רק כמה מילים על חבר שנפל, לפחות בית אחד. חבר מהבית שיצא להגן על הבית אבל לא שרד. הבטחנו בחבר'ה אחד לשני, מישהו ייפול, תמיד יהיה מי שיושיט לו יד, או שניפול יחד אז איך הוא נפל לבד. אני לא אשכח את הדרך לטיפול נמרץ עם חברים ברכב, מריצים בדיחות עליו כי אף אחד לא חשב שהוא ימות. הבנתי זה מצב אנוש, בראש שלי זה סתם קשקוש, רואה אותו על המיטה, זה לא נראה מקרה אבוד אמרתי. עד שאחיו בא לדבר קיבלתי כף על הפנים, 100% מוות מוחי. הרופאים אומרים שזהו, הוא לא יחגוג 120, אז תעשו 180 ותחזרו להיפרד כי זה הזמן. נחכה כמה ימים וננתק אותו, אז ביי. אני אוהב אותך אחי, אתה תהיה חסר לי כאן, ואני לא מאמין שככה זה נגמר. בכל מקרה אתה לא שומע שום דבר, אז מה הטעם בחזור היי, שטו, בוא תגיד לי, מה אתה רואה פה לא טוב? לא יריתי אליך, אתה מסתובב, שם לי את אני שם על זה כסף, סבבה? 2,000 שקל? 2,000 שקל של משהו. Get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods. Top notch hoes get the most, not the lizard. Straight terror, product of your errors. Pushing culture, baby, got that product you can measure. Trendsetter, the one who get the weather. Swerving while I'm bumping Project Petter. Yeah, rolling through the city with the big dogs. Fuck the laws, loyal with me, we ain't got a cow. Zelly on silent, but the product in the pillar loud. That's how you make the money pop for everyone involved. And if you don't deserve a cut, then we gon' cut them off. My barber got me looking proper every single time. Fresh pig, getting fitted on that top grade.